אני רוצה לברך את חתן הבר מצווה שקרא היום בתורה, ולומר לו שמה שנאמר על יעקב, למעשה נאמר על כל עם ישראל. הרי יעקב בתחילה מפחד, והירא יעקב מאוד ויצר לו, ובסוף מתברר שאין לו מה לפחד, ולא עוד אלא שבסוף עשיו מפחד ממנו, כתוב שהוא וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו, עוזב את ארץ ישראל והולך לאדום. וזה סימן לעם ישראל, כך אומרים הנביאים, אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל, כי עמך אני, כך אומר הקדוש ברוך הוא, כמו שהייתי עם יעקב, אין לך מה לפחד, אני איתך. ואם כן, מי שצריך לפחד זה מי שמתנגד לך, ככה גם עם ישראל, וככה גם אתה. אתה צריך לדעת שהשם איתך, כי אני איתך להצלחה, אני עם השם, השם איתנו, והשם איתך, ויהיה איתך לכל אורך ימי חייך, ויהיה עם עם ישראל לכל אורך ימי שירותו בעולם, ופפעלו בעולם, וזה תמיד, לתמיד. ויהי רצון שנזכה לראות את זה בחוש, עין בעין, אמן ואמן.